דון ג'ובאני פירק במכות את מזטו. מזטו החבול, הכואב והדואב והמדמם, בשארית כוחותיו מגיע הביתה אל צרלינה שלו ובוכה על כאבה ועל מר גורלו. צרלינה מכירה את מזטו, היא מטפלת בו כמו קרדיולוג שראה כבר מקרים יותר חמורים מאלה, היא לא מתרשמת בכלל, היא שרה לו אריה מאוד רגועה, והיא פונה אליו כמו לילד, היא אומרת לו, תקשיב. תקשיב, אם תהיה ילד טוב, אני ארפא אותך בעזרת שיקוי. מה השיקוי הזה? השיקוי הזה הוא מאוד מסתורי. אני נושאת אותו איתי לכל מקום, והוא נמצא איתי. השיקוי הזה אין לו תופעות לוואי, אין לו שום מרשם של רופא, אין נטורלי, הוא טבעי לגמרי. וכדי שמזטו לאט לאט יבין למה צרלינה מתכוונת, התזמורת מוסיפה קריצה אחרי כל משפט כזה. בואו נשמע מה קורה כשצרלינה מסבירה למזטו על אותו שיקוי פלאי. אז מה אותו שיקוי פלאי? תוקה מקווה, גבי פה, ותבין. כך אומרת צרלינה למזטו. איפה היא רוצה שהוא ייגע? שיגע בליבה, שישמע את הלב של הפואם, והתזמורת פואמת, פואמת כמעט בכל צורה אפשרית. בהתחלה הקונטרבאסים והצ'לים, ואחר כך כל כלי הנשיפה פואמים, פעם ככה ופעם ככה, הרבה פעימות, ולמזטו יש הרבה מאוד מקומות למשש ולחפש את פעימות הלב. ומזטו נוגע. ואז, ברגע מאוד מאוד מיוחד באריה, זה גם עושה משהו לצרלינה. כי הוא נוגע. ואז כשהיא ממשיכה לומר לו, גבי, פה, תוקה מקווה, טוב, בעברית זה לא נשמע כל כך טוב, כל הקווה, קווה, קווה הזה, אבל קווה באיטלקית זה פה, גבי, פה. בכל פעם שהיא אומרת את הגבי, פה הזה, הפה כל פעם נפלט לה במקום אחר, כי היא מתרגשת וכי נעים לה. אני רוצה לבקש מדניאלה לשיר פעם אחת את הקווה, מתי שהתזמורת שרה, בצורה מאורגנת על הביט השלישי, ואחר כך נשמע את זה איך שמוצרט כתב את זה. אבל זה לא בדיוק מה שצרלינה שרה באופרה, זה מה שמוצרט כותב לתזמורת. יש רגע אחד לקראת סוף האריה, כשצרלינה, שכל הזמן שולטת במצב, לרגע אחד המצב שולט בה, ואז הקווה הזה לא נפלט לה ברגע שהיא רוצה, אלא ברגע שנעים לה, ברגע שהיא מתרגשת, ברגע שמזטו נוגע בה, הוא נפלט לה בסינקופה לפני כל התזמורת. תוקה מקווה, קווה. מה שקורה ברגע הזה מסתיים את האריה, ועכשיו מגיע תפקידו של הבמאי. מה הוא עושה עם הדקה הזו של מוזיקה שנשארה בסוף האריה? איך מביימים את זה? אני חושב שזה די ברור מה הם עושים עכשיו, אחרי שהוא נגע בה פה ופה ופה ופה. עכשיו הגיע הזמן לנגיעות, לא לשירה. מזטו, אם תהיה ילד טוב, לצרלינה יש שיקוי פלא בשבילך.